אנחנו נמצאים היום גם ביום ההילולה של רבי יעקב אבוחצירא וגם ביום ההילולה של הרמב״ם. כדי להבין את גודל הרמב״ם, מדרגתו, אז נזכור, פעם שמעתי מאבא פירוש, הוא אומר, תראה, הוציאו היום אנציקלופדיה תלמודית, שהיא אמורה לכלול את כל הערכים של, שיש בתורה. מסודר. הושיבו על זה צוות של 20 חוקרים. הגיעו עד החצי. כשהגיעו לחצי, אמרו רק רגע, שכחנו משהו בהתחלה, זה לפי א' ב'. אבל תראה, הרמב״ם כתב לבד ספר על כל התורה כולה, ואין שם הלכה אחת שחסרה, ואין מילה אחת מיותרת. אם יש מילה אחת מיותרת ברמב״ם, מיד ישאלו עליו כל המפרשים, מאיפה לקח את המילה הזאת, מאיפה הוסיף אותה. אין מילה מיותרת ואין מילה חסרה. זה פלא עצום איך אדם שנרדף וברח, והיה צריך ללכת וטרוד, והיה צריך להיות הרופא של מצרים, ועשה את הדבר הזה בגאונות אינסופית, גאונות אינסופית. להבין, השולחן ערוך כתב הרי פירוש על הרמב״ם, והיה בצפת עוד אחד, הרדבז, גם הוא כתב פירוש על הרמב״ם. ולשון השולחן ערוך היא בנויה על הרמב״ם. זאת אומרת, למעלה מ-50% מהשולחן ערוך זה לשון הרמב״ם. לשון הרמב״ם, מדויק, ממש. כי השולחן ערוך, כשראה את לשונו הזהב של הרמב״ם, המדויקת והמיוחדת, בלי טעויות, הוא העתיק אותה. למה לא כל הרמב״ם? מכיוון ש... הוא רצה השולחן ערוך להכניס בתוך הספר שלו גם את דעת בעלי התוספות, גם את דעת הריף, גם דעת הראש, גם דעת ראשונים אחרונים. אז לכן לא הכל, לא הכל. אבל רוב השולחן ערוך שאנחנו לומדים אותו היום, לומדים אותו בכל ישראל, זה מה שנכתב לפני כ-900 שנה ועד היום זוהר ומזהיר. איזה פלא זה. איזה פלא זה. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן.